הלוואי. אין לי כותל זה, אלוהים. אבל אני רוצה שתסדר לי השנה ברצינות. הרבה ממתקים, הרבה בובות. מפריעים לנו, אה? זה לא חכות. אבל באמת, טוטו, ככה טוב. ושיהיה לי גם אלבום 70 גדול. אופ, מה זה, בבא רמה ננה? רגע, וואו. והכי חשוב... לכי לקיר הגבוה, לכי לקיר הגבוה. איפה? מי אומר את זה? הוא לצידי. הנה, מאחורה. הכי חשוב, באמת הכי חשוב, שתטיס אותי לניו יורק.